Mr. Josef Lautenberg was injured in the battle for Jerusalem during the War of Independence in 1948. He was among the founders of the IDF Disabled Veterans Organization and the founder of Beit HaLochem, a rehabilitation facility for wounded soldiers. He led the Israeli delegation, made up in large part by injured IDF veterans, to the 1976 Paralympics in Toronto. Mr. Lautenberg had an idea to bring the group to New York to visit with the Rebbe. התקשרתי למזכירו של הרבי ומיד התקבלתי בתשובה חיובית בחמימות וקבענו את המועד שנבקר בחצר הרבי ובאנו עם שני אוטובוסים לחצר הרבי, לבית של הרבי וכמובן יצאו לקראתנו והביאו אותנו, שמרו לנו מקומות בחזית הבמה וישבנו, ואני מוכרח לומר, אני אישית בהתרגשות רבה, וזה הייתה איזה רוח מיוחדת, רוח של קדושה, ויצא הרבי ועלה לבמה ודיבר עלינו. הוא דיבר, עיקר דבריו היו למשלחת הזו, ואנחנו חשנו בהתרגשות הגדולה שלו, מתוך באמת יחס מיוחד, הוא דיבר אלינו בעברית. זה היה באמת דבר שדיבר ללב כולם פה בהתרגשות. והיו בינינו אנשים מסורתיים, והיו כאלה שאינם מסורתיים, אבל קיבלו את הדבר הזה, את המפגש הזה עם הרבי, באמת בהערכה ובהתרגשות רבה, אין פה מה לדבר. ולכן גם כן אין די כנכה מהשם שניסים למישהו שהוא נכה, שזהו מראה על מה שהוא נחיסס וירידו, כי אם אדרה בצורך להדגיש בזה שהוא משהו מיוחד ומצויון על ידי בירי הורדום, שנוסם לכיחס מיוחדים יסירים על מה שישנם לאודם מן השורו, ולכן דווקא ביכולתי להסגבר על קושיים ומניעס שאין ביכולת להסגבר עליהם לאודם מן השורו. ולכן הייתי מציע שישנו השם ויקורו מצויונים בישראל. ישבנו קסומים שמה, הזנו לדרשה שלו. ואני כאדם שעסקתי כל חיי בתחום הזה, אני יכול לומר שדברי הרבי היו נר לרגליי. ומצאתי אנשים שנפגעו בצורה הכי קשה, עיוורים ומשותקים וכן הלאה. ובמעט שנשאר להם, הם הגיעו להישגים הכי גדולים שאדם יכול לתאר לעצמו, שזה דבר שאדם שלא מכיר את התחום הזה וכן הלאה לא יכול להאמין. וזה הרבי תפס מיד כשהוא ראה אותנו וכשהוא קיבל אותנו. וזה דיבר אלינו בצורה בלתי רגילה. וכשהוא סיים את הדרשה, הרבי ירד אלינו. דבר שאמרו לי שזה דבר שהוא לא מקובל. הוא ירד אלינו, לחץ את ידי כולם, ידי כל המשלחת, הוא לחץ את ידי. זה היה מין חיזיון שקשה לתאר אותו. היינו שם לפחות שעה, יותר אולי. חשנו שהאיש באמת אוהב אותנו. אוהב את הנתן ומעריך את את הנכים שתרמו מגופם לשלמותה ולהקמתה של מדינת ישראל, ואתה חשת בזה, אין פה מה לדבר. בברוכו בתדו רבו על הכובד הגודל שנסכבדת על ידי הביקור שלכם, והיא רוצים שרבי ספעומים תצליחו להובי שמחו ואיר ויעדוס בכל מוקים שתבקרו, הם בחוץ לארץ, ולאחרי זה
גם כן בארץ הקדש.